זה באותה הזדמנות, אתה תוקן, אתה כבר במילה עובד באזור. זהו, זה כבר גם תרבי של נסיה, אתה תעשה את זה. השרה, באותה הזדמנות, באותה הזדמנות, מה? ברכה ועמוד. התקציב. שלו. לא, לא שלו, שלה. לא, לי יש הרשאה ישנה ממשרד התחבורה, ומצ'ינג של הרשות שלי עוד. כן, ברור. הרשאה שלי, כסף ברור שהוא שלך. לנו אין כספים בכלל לרשות. הרשאה ממתי, הוא שואל כמעט. הרשאה. לדעתי שנתיים. בסדר, עוד. שנתיים וחצי. והם מאושר המצ'ינג של הרשות. אנחנו הוספנו מצ'ינג והוא מאושר גם. בסדר. אם יש לו מג'יק של הרשות, יש לנו מיליון 100, נדמה לי מיליון 150 אלף. אנחנו כתרון לא מעבירים חברות מהרשויות לחברות התשתית. חברות שיצאו מתוקף שותפים לדרך, שאני מניח שמשם יש לך את הכסף, הן יוצאות לרשויות, לא לחברות שלנו, כי זה כל מיני השלכות. שאנחנו מתקצבים רשויות שותפים לדרך, בעצם אנחנו מביאים את הכסף, כל האחריות על המועצה, איך לתכנן, איך לבטא. אבל אם היא לא יודעת לעשות את זה? היא לא הראשונה, אני מבין את הצורך. סוגיה רוחבית שאנחנו יודעים שיש לה. אבל כרגע זה מתחבר לכביש וכרגע זה נותן פתרון גם לכפרים הנהנו חוצ'אט ואחרים. צריכים להסתכל כאן ראייה מערכתית. זה בדיוק השינויים שעשיתי. זה היה בדיוק אותם סיבות במשרד הספורט. היו אומרים לי, יש להם על פי התוכנית האסטרטגית, מתקנים שלהם ארבעה מתקנים. כמה יש להם ביד? אפס. למה? כי צריכים לשים מאצ'ינג. אז אמרתי, אז מה החוכמה? תן להם שניים בלי מאצ'ינג. מה ארבע עם מאצ'ינג? זה בדיוק הדברים. בסוף אנחנו משנים דברים. פה זה עוד יותר, עשרה. פה יש מאצ'ינג מאושר. אין לך חברה מבצעת? לא, לא. כך ממד, יש חברה מבצעת. אני מסתובב, יש לי ארבעה אנשים במועצה. מה, אין לך חברה מבצעת שאתה יכול להביא לבצע אותה? אני דרך אגב, זה מוזר, הוא אין שם, פשוט לא הולך לבצע כיכר. דרך אגב, מה בעיה, כך מי יאסר ומי מדי, את החברת ניצון שלו. זה אנחנו נשאר לך עוד. אתה הראשון שאומר את זה. מי שאמר לי פעם, פעם הוא אמר לי, תן לי לבצע, זה עולה 30% פחות. אני משוכנע, משוכנע במקום, משוכנע בזה. באמת, ניסים, אמרת לי את זה, המבט שלו לא זו. אמרת לי ניסים. ואני לא אמשיך מפה, למה אתה אומר לי תשתה? קובי, קובי, פחות 30% מצ'ינג הזה. קובי, אני רומני טוב, אבל אני לא מרוויח כסף שלו שימו. בסדר? טוב, יאללה, בואו. בהמשך הזה, רק שנייה, שרה. עוד נקודה אחת. מעבירים את הפרויקט הזה לנתי. זה עוד מבחינת הייעוץ המשפטי, צריך משהו נקודתי. זה... לא צריך... חבל, זה כל כך מתבקש. לא צריך להיות משפטי, בסדר, הלאה. עוד נקודה אחורה. לא, אנחנו לא באנו לדון. לא, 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 זה שלו, זה שלו לגמרי. קדימה, חבר'ה, לא נצא לי פה איתם את הדיון על ינוח ג'אט. לא, לא, זה משהו, זה רק היציאה מכפר ורדים, שאני ויתרתי על כיכר. רק אני לא יכול לקדם עכשיו משהו אחר. תבוא לבקשה מסודרת אצל קובי. נתקדם.